לא בגלל החלטה שכלית, רק כל מיני מניעים אחרים. אוקיי, מסכים איתך. כל זה אחריס וקל וחוימר. כל זה בשקלול של הגמר דעת. בלי, שחזר לו כללו את הכל בדבר. אז מה ההבדל? אז מה ההבדל בין קניין להתחבות? אגב, אני אביא לך סייעת גדולה סתם לחזק את הנקודה הזו, אני מיד אגיע לשאלה שלכם. יש בהלכה שיטה, מובא בשחנוך, אמנם אנחנו לא פוסקים ככה, שכדי לקנות דובר שלבול לא יהיה לו מספיק שאדם יוסיף מילה אחת, לכשיצמח, שיטה מאוד מעניינת. זאת אומרת, אם אני אומר, אני מוכר לך את היבול של החורף, דובר שלבול לא יהיה לו, לא יקרו לו. אם אני מוכר את היבול של היבול חורף לכשיצמח, והרי מדברים עליה כשיצמח, בכל מקרה, גם לפי מי שמקנה דובר שלבול, זה רק כשיצמח. הוספת את המילה, זה מספיק. שיטה שאותה באמת צריך להבין, זה נכון שיטה יחידה.